הודעה של כלב עם פציעה, יד שאלתי מה לא קרה, סיפרו לי שננטש ליד המרפאה, החלטתי מיד להושיט לו עזרה, לקחתי אותו אליי במהרה וקראתי לו ג'רי ממטרה. כן, היום ג'רי הוא שלי, מחשקש בזנב רק בשבילי, לא עושה רק קולות של נביחות, אצלי ליחיקורים שלי יודע לעשות. כן, היום ג'רי הוא שלי, מחשקש בזנב רק בשבילי, לא עושה רק קולות של נביחות, אצלי ליחיקורים שלי יודע לעשות. כלב זו חיה מאוד נאמנה, את הלב שלו נותן במתנה, מאיר את כל הבית באור ובשמחה, הוא ממלא אותך בהמון אהבה. כן, היום ג'רי הוא שלי, מחשקש בזנב רק בשבילי, לא סרק קולות של נביחות, אצלי ליחיקורים שלי יודע לעשות. כן, היום ג'רי הוא שלי, מחשקש בזנב רק בשבילי, לא עושה רק קולות של נביחות, אצלי ליחיקורים שלי יודע לעשות. ג'רי, תעשה חיקוי של בת יענה. טוב, תעשה ינצ'וף שאומר ברור. רש, רש. כן, היום ג'רי הוא שלי, מחשקש בזנב רק בשבילי, לא עושה רק קולות של נביחות, אצלי ליחיקורים שלי יודע לעשות. כן, היום ג'רי הוא שלי, מחשקש בזנב רק בשבילי, לא עושה רק קולות של נביחות,